היי, מה שלומכם? אני בסדר, אני מקווה שגם אתם. ראיתם פעם את הערוץ הזה, קארטון נטוורק, כשזה שודר בארץ? באמת חבל שלא משודרים את זה יותר, נכון? הרי מאז 2003 ועד 2009 הערוץ הזה שודר, וזה חבל שהפסיקו לשדר אותו מאז 2009. הרי אני זוכרת שזה היה עד 2009, בגלל שיומיים לפני שהערוץ הזה הפסיק להיות משודר והוחלף על ידי ערוץ בשם ג'ים ג'אם, אז ראיתי את הסרט של אדד ואדי, שזה כאילו סוג של פרק אחרון של הסדרה הזאת, אז בגלל זה אני זוכרת את הדבר הזה, כי זה היה ממש סוג של רגע כואב כזה, בגלל שמאוד אהבתי את הערוץ הזה. באמת מעניין שלא ידעתי שזה התחיל להיות משודר מאז 2003, כי כל כך אהבתי את הערוץ הזה, שהרגשתי כאילו כל החיים שלי ראיתי את הערוץ הזה, וזה התחיל להיות משודר מאז שהייתי בת 9. זה באמת מעניין, לא? שראיתי את הערוץ הזה כנראה מאז גיל 9 ועד גיל 15, 16, משהו כזה, 15, אז זה באמת מעניין שזה הרגיש לי כאילו ראיתי את זה מגיל 0 עד גיל 15. זה כזה משונה. קרה לכם פעם שראיתם ערוץ ששודר כולה איזה 5 שנים פחות או יותר, ואתם מרגישים כאילו ראיתם את זה כל החיים שלכם? אני לא יודעת אם זה קרה לכם פעם, אבל לפחות איתי זה היה ככה. הרי אפשר להגיד שטכנית זה ערוץ ילדים, זה היה ערוץ כזה, כי הרי ערוץ ילדים קיים מאז 89 פחות או יותר, עד 2016 ב-yes ועד 2017 בהוט, משהו כזה, עד סוף 2016 ועד סוף 2017. אז אפשר להגיד שכל החיים שלי די גדלתי על הערוץ הזה עד סוף 2016 ועד סוף 2017, וזה די עצוב. אבל די על ההתחלה שמתי לב שהערוץ הזה די הידרדר, למרות שהיו להם סדרות טובות מאוד לקראת סוף השידורים. למשל האינזומה 11, על פי הערוץ שלי, אם ראיתם את הפרקים שלי על הסדרה הזאת ספציפית, אתם יכולים לנחש למה היא אחת הסדרות הכי אהובות עליי בעולם, גם אם לא ציינתי את זה בסרטונים שלי באיזושהי צורה. אבל בכללי, אם היו להם כמה סדרות טובות בעשור האחרון של הערוץ הזה, או אפילו 5 שנים האחרונות של הערוץ הזה, אין ספק שהערוץ הזה היה מצוין במובן מסוים ב5-6 שנים האחרונות שלו ב-yes ובהוט. אבל בכללי, הערוץ הזה די היה מעפן, סורי שאני אומרת את זה, כן? אבל אם יש כל כך הרבה אנשים שדי התאכזבו מה6 שנים האחרונות ערוץ ילדים ב-yes ובהוט, אז אין שום ספק אם אחד מהם יראה את הסרטון הזה, הוא יסכים איתי בעניין הזה. אני לא אומרת שהערוץ הזה מעפן ברמה כזאת שאין לה שום סדרה בשום צורה שהיא טובה. האינזומה 11 היא אחת ההברקות הכי גדולות שלהם ב5 שנים האחרונות של הערוץ ב-yes ובהוט. הדבר היחיד שהיה מטומטם האמת שקרה, זה שהערוץ הילדים הפסיק את השידור ממש כמה פרקים לפני הסיום של הדור המקורי של האינזומה 11. באמת, ועוד לפני השידור של הדור ההמשך. זה היה מטומטם, באמת. הלוואי והם היו עושים מה שהוט עשה, והיה מחכה עוד שנה, כי הרי אני לא יודעת אם ראיתם פעם את האינזומה 11, אבל אם יצא לכם פעם לראות את הסדרה הזאת, אז אתם יכולים להבין למה זה היה מטומטם לעשות את זה. אבל זה סיפור קצת שונה לגמרי. אבל הקארטון נטוורק, באמת, זה אחד הערוצים הכי טובים שראיתי בחיים שלי, אבל למרות שהיו שם לא מעט סדרות שלא התלהבתי מהן כל כך, כמו King Arthur's Disaster, שזה סדרה די עלובה, אפשר להגיד. וסמוראי ג'ק, נגיד, לא התלהבתי מהסדרה הזאת, למרות שהעונה האחרונה ביותר של הסדרה הזאת שיצאה ב-2017 הייתה הרבה יותר גרועה מהסדרה עצמה, ואני לא יודעת עד כמה הייתי רוצה לזכור אותה. באמת, העונה הזאת לא הייתה הכי טובה, אבל היו שם כל מיני דברים שהלוואי והייתי יכולה למחוק את זה מהזיכרון שלי. אם תראו פעם את העונה האחרונה של סמוראי ג'ק, אני מאוד מקווה שתבינו על מה אני מדברת, כי הרי הדבר הזה היה כל כך מוזר שזה מלחיץ. מקסימום תראו סרטוני ריוויוז על הסדרה הזאת, או אפילו על העונה האחרונה של הסדרה הזאת, אם יש כאלה, כדי שאולי תבינו על מה אני מדברת. אבל לפחות 2 מהסדרות הכי טובות שהיו בערוץ הזה הן אדד ואדי וקוד ניים קידס נקסט דור. אלה 2 מהסדרות הכי טובות שאי פעם היו בערוץ הזה, והלוואי והיו עוד כאלה. באמת, לא אכפת לי מי היה מייצר אותן, גם אם זה היה מאותם יוצרים של הסדרות האלה, הלוואי והיו עוד סדרות מעולות כאלה. היו כמובן את Powerpuff Girls, היה את Courage the Cowardly Dog, Cramp Twins, היו כמה סדרות נחמדות וחמודות כאלה. אבל אדד ואדי וקוד ניים קידס נקסט דור, בעיקר אדד ואדי, וואו, לא פלא שהסדרה הזאת שרדה 10 שנים בערוץ. הרי התחילה להיות משודרת בסביבות ינואר 99, נראה לי, אם אני זוכרת נכון, אבל בעיקר ביד 99, עד 2009. אני לא יודעת בדיוק מתי ישודרו הפרקים האחרונים בארצות הברית, או לפחות בארץ, אם זה
שודר, אם זה מסונקרן באותה מידה, או כמה ימים הבדל, אני לא יודעת בדיוק איך זה עובד אצלם. אבל אין שום ספק שעדן ואדי ההברקה מצוינת. לא פלא שהיא שרדה 10 שנים באותו ערוץ, באמת, זה לא יאומן. כמה סדרות מצוירות אתם מכירים ששרדו כל כך הרבה שנים? הרי כמובן יש את ארתור, אבל די מאז עונה 16, הסדרה הזאת היא די חרבשה לי, אפשר להגיד. פשוט לא התלהבתי מהסדרה הזאת מאז עונה 16. אני עדיין, כשיוצא לי לראות את הסדרה, אני עדיין רואה את ה-15 העונות הראשונות. אבל בכל מקרה, מה שהבנתי מאיזה ריוויואר שדיבר על זה, שמאז עונה 5 בערך, הסדרה די הידרדרה קצת, אולי אפילו עונה 4. מקסימום אם אני אזכור, אני אשים את הלינקים לסרטונים של עדן ואדי, בעיקר על הסרטון הראשון שלו. זה מדבר בעיקר על הסדרה, והשני הוא דווקא על הסרט. מעניין למה הוא חייב לפצל את הסדרה ואת הסרט לשני סרטונים, אבל במובן מסוים אני יכולה להבין. כי הרי זה חבל שהוא לא יכול לעשות שני הסרטונים ולחבר אותם יחד. אני יודעת שזה סרטון, יכול להיות סרטון ארוך מאוד, איזה שעה או משהו כזה, אבל עדיין. בכל מקרה, זה באמת משונה לגמרי שביטלו את הקארטון נטוורק אחרי זה 5 או 6 שנים. אבל זה עצוב, באמת. הרי שאלתי את יס במשך השנים, האם יש כבר סיכוי שהערוץ הזה יחזור מתי, והם עדיין אמרו שלא, כאילו הם אמרו שעדיין לא. אפילו ערוץ ילדים אין להם מושג אם זה יחזור ומתי, אבל אם אי פעם זה יחזור, שני הערוצים האלה, אני רק מקווה שהתכנים שלהם היום לא יהיו כאלה גרועים כמו שהם די היו, בעיקר בערוץ הילדים, לפני שהערוץ הפסיק להיות משודר ב-yes. באמת, הרי חוץ מנזומה 11 ועוד כמה סדרות זוטריות למיניהן, אני באמת לא רואה יותר מדי סדרות טובות. ואני חושבת שגם ג'וניור, ערוץ ג'וניור וניקולודיון מדרדרים למקום הזה, לצערי. אבל מה שיתרון בג'וניור זה שהם שידרו לפחות 2 סדרות שהן טובות, לפחות כאילו, יחסית לסדרות האחרות שהם משדרים. הרי יוגיו ארק 5 היא לא הסדרה הכי טובה שראיתי, אבל יחסית למה שיש להם, הסדרות האחרות שלהם היא הרבה יותר טובה, לא רק בגלל שגדלתי על היוגיו אלא בכלל. והבייבלייד סאגת המתכת, שזאת אחת הסדרות הכי אהובות עליי בעולם כולו, וחבל שזו סדרת האנימה היחידה כמעט שהם שידרו. אני לא יודעת אם הם עדיין משדרים את העונה הרביעית של הבאקוגן המקורי, אבל נראה לי שכבר ציינתי את זה, ואם לא, אז אני מציינת את זה עכשיו, ואם כן, הסתירה שאני חוזרת על זה. הם שידרו 24 פרקים מתוך 40 ומשהו פרקים של העונה רביעית, או 50 אפילו. באמת לא מבינה את הרעיון הזה. אם כבר, תשדרו את כל הסדרה וזהו, מהפרק הראשון עד לאחרון. באמת, אבל מבחינת בייבלייד סאגת המתכת, הם שידרו את הכל. אולי לא לפי הסדר, זה דבר מוזר. כאילו, העונה הראשונה הם שידרו קודם כמובן, אבל איך שהם הגיעו לעונה הרביעית או השלישית, ואז הם שדרים את העונה השנייה אחר כך. אני לא מבינה למה הם לא שדרו את כל הסדרה מההתחלה עד הסוף, אז שהם עשו את הסבב הנוסף של הסדרה. זה באמת משונה לגמרי. עד שהם שדרו את העונות האלה פעם שנייה, לא שדרו את הסדרה לפי הסדר. זה כל כך מצחיק. אם אי פעם הם ישדרו סדרה כזאת שוב, לאו דווקא את זאת, אם הם ישדרו את כל הסדרות שהיו בערוץ הילדים פעם מההתחלה עד הסוף, אני מקווה שיזכרו לעשות את זה מההתחלה עד הסוף. לא שישדרו את העונה הראשונה, ואחר כך את השלישית, ואחר כך את החמישית, אתם יודעים, דברים כאלה. אני מאוד מקווה שהקארטון נטוורק, הערוץ הילדים, יחזרו, ושהתוכן שלהם יהיה הרבה יותר טוב ממה שזה לא יהיה שיש להם עכשיו. לא, כי תחשבו על זה. בקארטון נטוורק, לפני שהערוץ הילדים ירד, ראיתי כמה סדרות שלהם שתובבו לעברית, והיה את פין וג'ייק, למרות שהעונות האחרונות של הסדרה היו באנגלית, עם תרגום. כנראה שהסדרה הזאת הייתה כל כך גרועה שהם אפילו אתה יכול לדבב אותה לעברית, או משהו כזה. לא שהסדרה הזאת הייתה גרועה, אבל יחסית למה שהיה לערוץ הילדים פעם, היא לא סדרה משהו. ואותו דבר גם עם Teen Titans Go. אתם ראיתם את הדור החדש יותר של כוח הטיטנים? ממש נוראי. אני לא יודע למה הם לא יכולו להחזיר את הגרסה המקורית של התוכנית הזאת. זאת שיש לה אנימציה יותר טובה. באמת. אם כבר אתם רוצים להחזיר את הסדרה, את כוח הטיטנים, אז תחזירו את הגרסה המקורית של התוכנית הזאת, ולא את המעפון הזה שהם שידרתם פה. באמת. וגם יש כל מיני סדרות שאני לא זוכרת, כי לא ראיתי אותן, אבל אם ראיתם את הסדרות של הקארטון נטוורק של ערוץ הילדים ששידרו בערוץ הילדים, אז אתם יכולים לחשוב שזה סדרות מעפניות אם שידרו. כן, עכשיו נזכרתי בעוד סדרה שדי הייתה בערוץ הילדים, שהיה של הקארטון נטוורק, קוראים לה דוד אבא, מה כזה? זה הסדרות המעפניות האלה, מה זה? באמת, מה זה הסדרות האלה? זה נראה כאילו אותם ידרים יראו את הסדרות האלה, מה זה אחר הזה? באמת, אולי תפסיקו לשדר את הדבר הזאת, תנסו להחזיר את הסדרות ששידרתם פעם, והקארטון נטוורק כן נראה לי מדרדרים למקום הזה, כי אל תשכחו שאלה הסדרות שהם שדרים מלכתחילה, הם שידרו מההתחלה וזה, רק שבשעות הערוץ הילדים קונה את הסדרות האלה ומדבבים
מתרגמים אותם לעברית. מה קרה לערוצים שגדלתי עליהם? אני לא יודעת. באמת. אם יש לכם סלקום או פרטנר טבעי או משהו כזה בבית, תגידו לי איך ערוץ הילדים לפחות. קארטון נטוורק לא נראה לי משודר גם שם. אבל אם אתם רואים ערוץ הילדים, תגידו לי האם יש שם סדרה טובה בכלל, ותסבירו לי עליה במידה שיש, ואם לא, תסבירו לי איזה סדרות הם משדרים שם, וכמה גרועות הן יכולות להיות. מקסימום אם יש סדרה יפנית, כמו, כאילו אם יש סדרות מהסוג של בדי קארד, איך שלא קראו לסדרה הזאת, כי אני זוכרת שהיה מדובב לאנגלית עם תרגום בעברית, אבל אם יש סדרה מהסוג הזה, או קארד פייט ונגארד או סדרות כאלה, תגידו לי, כי הרי אלה סדרות שהייתי רוצה שיקליטו, שמי שיש לו ערוץ ילדים בטלוויזיה, שיגליט את הסדרות האלה, אולי יעלו את זה לאתר סדרות. אני לא יודעת אם יהיו אנשים שעשו את זה, אבל אם יש סדרות כאלה בערוץ ילדים, תגידו, אם יש לכם סלקום או פרטנר בבית, בבקשה תקליטו את הפרקים האלה, או תעשו משהו כזה, ותתנו את זה לאתר סדרות או לא יודעת מה. אני יודעת שזה יהיה פיראטי וזה לא רעיון טוב או דברים כאלה, אבל אלה סדרות ראיתי את הפרק הראשון של בדי, מה שזה לא יהיה, בדי קארד או משהו כזה, זה דווקא סדרה נחמדה. אנימציה לא משהו, אבל סדרה נחמדה נראית. קארד פייט ונגארד, סדרה מעולה, לפחות מה שראיתי. אני לא זוכרת הרבה מזה, אבל אם אי פעם ישדרו את זה בעברית, אני בטח אראה את זה. הרי הלוואי והיום משדרים את זה בניקולודיון, או בג'וניור, או בזום אפילו, כי הרי אני חייבת לראות את הסדרות האלה. הרי באמת, אם יש מישהו שיהיה מוכן להקליט את הסדרות האלה בשבילי, במידה שיהיה זה רק בערוץ הילדים, בבקשה תעשו מה שאתם יכולים כדי להעלות את זה לאתר סדרות. באמת, הרי הלוואי וזה יעלה לאתר סדרות, ולא שני מי יקליט את זה ומי ישלח את זה לאתר סדרות. אבל אני כן רוצה לראות את זה. הרי כמובן אם זה ישודר בג'וניור או בזום או בשלישי, ג'וניור, זום וניקולודיון, אני אשמח לראות את הסדרות האלה, ואולי אפילו להקליט אותה למחשב שלי, וכמובן אני לא אתן את הסדרה הזאת לאנשים אחרים במידה שיהיה לי את הסדרה הזאת בעברית, אבל בכללי, אם יש מישהו שיהיה מוכן להקליט את הסדרות האלה שיהיה את זה בערוץ הילדים, אני מאוד מקווה שמי שזה לא יהיה, שישים את זה באתר סדרות, ישים את זה כדי שאני אוכל ליהנות מזה. באמת, אני יכול ליהנות מזה מאוד, באמת. הרי מה שהבנתי זה שאני לא יכולה יותר להוריד מהאתר סדרות את הסדרות האלה, כי הרי כנראה שיש איזה משהו שמונע את זה, אלא אם כן יש לי איזה מנוי, אבל בכללי אני מאוד מקווה שלפחות אני אוכל לראות את הסדרה הזאת, במידה שזה יעלה פעם לאתר סדרות. אני יודעת שרק התחלתי לדבר על הקארטון נטוורק ועברתי לערוצים אחרים, אבל די הסרטון הזה הוא מדבר על הקארטון נטוורק ועל הדברים האלה. באמת, זה די עצוב. רק אל תשכחו שהקארטון נטוורק זה איזשהו הערוץ הכי טוב שראיתי בחיים שלי, או לפחות יחסית לערוץ הילדים. כי לא יכולתי להפסיק לראות את הסדרה הזאת, גם רציתי לראות את הערוץ הזה בלילה. זה די מוכיח משהו. זה ערוץ מצוין. אם אי פעם זה יחזור לשידור ב-Yes, Hot וכל החברות הטלוויזיה האלה, אני ממליצה לכם מאוד לראות את זה. ואם יש לכם איכשהו גישה לערוץ הזה, ולא משנה מאיפה, אני ממליץ, בעיקר אם זה דובר אנגלית, כן? אני מאוד ממליצה לכם לראות את הערוץ הזה. כי הרי אני אומרת אנגלית, כי הרי אני זוכרת שראיתי פעם קארטון נטוורק בעברית, אני לא זוכרת מה זה היה, ובשפות אחרות בכלל, זה לא משהו. אני לא ממליצה לכם לראות את זה בשום שפה אחרת חוץ מבאנגלית, או לפחות בגרסה האמריקאית של הסדרה הזאת, של הערוץ הזה. כי זה הערוץ אמריקאי. למרות שעדד ואדי היא לא סדרה אמריקאית, היא נוצרה על ידי דני אנטנוטי, אני יודעת זה נשמע איטלקי, אבל הוא מהגר מאיטליה לקנדה, וזהו, כאילו אתם מבינים. טוב, נתראה, סורי שהפודקאסט הזה נשמע כאילו עד או פליי, אבל פשוט חשבתי בהתחלה לדבר רק על עדד ואדי, על קודני, קיץ נקסדור וכל זה, אבל איכשהו זה להתקשש קצת, אבל לא נורא. זה כאילו, אבל בכללי אני מקווה שאתם מבינים מה אני מנסה להגיד, כי הערוץ הזה הוא מעולה. אם יש לכם איזה דרך לראות אותו באנגלית, ועוד בגרסה האמריקאית, כי אני לא יודעת איזה צופות יש את זה, אז זה מומלץ. טוב, נתראה בפודקאסט הבא מתי שזה לא יהיה.